דפיברילטור חיצוני יכול לעזור לאנשים כמוכם לתת טיפול מהר ובטוח ככל הניתן. עצם הרעיון של שימוש בו יכול להטיל אימה במטפלים לחוצים או לא מנוסים. החדשות הטובות שהדפיברילטור של פיליפס הוא למעשה ממש קל לשימוש. כל מה שצריך לעשות הוא לפתוח את המכשיר ולמשוך בידית. התחל בהסרת הבגדים שעל חזה החולה. במידת הצורך חתוך את הבגדים. לאחר מכן רק להישמע להוראות ברורות ונינוחות. התבונן היטב באיורים שעל גבי המדבקות הלבנות. הסר את כיסוי הפלסטיק הצהוב מהמדבקה הראשונה. הנח את המדבקה בדיוק על פי האיור. הצמד היטב לחזה החשוף של החולה. האונסייט של פיליפס מלווה אותך לאורך כל תהליך ההחייאה ומאפשר לך את הקצב שלך. ברגע שהאלקטרודות ממוקמות, המערכת תנתח את קצב ליבו של הנפגע ותנחה אותך לביצוע שוק, אך ורק אם נזקק לכך. לא מומלץ לתת שוק חשמלי. החל בפעולת ההחייאה לפי הצורך. ואפילו ינחה אותך להחייאה. זה עד כדי כך פשוט. החדשנות ואתה